אנשים, מה קורה? שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון שהרבה זמן לא עשיתי לכם, שזה בעצם מה בתיק שלי. אז כן, זה התיק יד שלי. אני לוקחת אותו איתי לכל מקום, לצבא, למקומות שאני יוצאת, כן. אז הוא מרוק גלם, שזה אתר קניות באינטרנט, לכל מיני בגדים וכולי וכולי. כמו שאתם רואים, הוא אפור, הוא מאוד נוח, כי הוא לא קטן מדי, והוא גם לא גדול מדי, הוא כזה באמצע, ויש לו ניטים ממש מגניבים, ויש לו שלושה תאים, אז בואו נתחיל. אוקיי, נתחיל בתא הקטן, שממש פה. אז דבר ראשון שאני רואה אלו שתי משחות שאני צריכה אותן לאור שלי. יש לי אור בעייתי, חברים. מגבונים של לייף, אם זה מעניין מישהו. טוב, אתה האמצעי עכשיו. יש לי פה טיק טק בטעם ברי, ממש טעים. יש לי פה מלייף מסטיקים בטעם מנטה. קל גרון, כי פעם אחת הגרון שלי היה מאוד צרוד. יש לי פה שמן גוף, שזה קטנטן, גודל נסיעות. זה מילה בוטיק, וכן, זה בריח ונילה פצ'ולי, אם אני לא טועה. אני פשוט חולה על זה, זה מחזיק מעמד להמון זמן, אפילו יותר מלבושם. יש לי פה מלייף ג'ל ידיים, כן, להיגיינה. זה בניחוח אוקיינוס, כן. ויש לי פה מאסנס, דפים כאלה כדי לשלוט על השומן אחרי שאני שמה מייקאפ. אז כן, זה אויל קונטרול פייפר, ככה בימים שאני שמה מייקאפ, אם בכלל. כי בדרך כלל אני לא שמה, אז כן, פשוט פלוש ופלוש וזהו. ומה עוד? יש לי פה דוגמית קטנטונת של שמן לשיער, למקרה שיש לי כזה, אתם יודעים, חשמל סטטי, לפעמים השיער שלי אוהב להיות מאוד, אני אוהבת שהוא ישר ככה צמוד ולא מבולגן. אז זה מאלין ביאנקו, ויש לי פה מבית אנד בודי וורקס, וואו, איזה מבטא מיכל, את כזאת מגניבה, סתם לא. יש לי מסדרת הווינטר, זה בריח קנדי אפול, שזה כאילו בריח סוכריה ותפוח, וזה ריח פשוט משגע, זה מריח בדיוק כמו הריח הזה. וכן, זה כעקרון קרם גוף, אבל אני אוהבת להשתמש בזה כקרם ידיים, ואני חושבת שזה שייך לקריסמס, לסדרה של הקריסמס, כי הנה יש כאן חמוד, כן, שלגון שלג כזה. אי שלג, נזכרתי. ויש לי פה אופטלגין שיצא מהאריזה של זה, אוקיי. כדור שיכול לעזור לי בהחלט לכאבי ראש או לבעיות אחרות שכאלה. ויש לי פה חוט דנטלי שבדרך כלל אני לא משתמשת בו, אבל למקרה ו... כי יש פעמים שנתקע לי משהו בשיניים ו... חייב לנקות קצת את השיניים, אתם יודעים. זה מלייף. אוקיי, עברנו לתא הגדול. אוקיי, אז יש לי פה תא קטנטן, אני אפתח אותו. ויש שם שפתון מהימאליה שקוראים לו Natural Intense, כן. פשוט רגיל כזה, בלי צבע. ויש לי פה עט רגיל, כן. ויש לי פה מרקר תכלת מסטאבילו. ויש לי פה בקבוק מים, כי חשוב לשתות הרבה מים, זה מימי עדן אם זה מעניין מישהו. ותראו איזה חמוד, מיניון! ורגע, עוד מיניון, היי! יש לי את היומן שלי שאני כותבת בו הכל, מה זה הכל? אני כותבת בו מה אני עושה בכל יום, דברים כאילו חשובים, אירועים חשובים. כן, אני לא אראה לכם כמובן מה כתבתי, זה סודי, סתם לא. וזה מסמש. יש לי פה אוזניות רגילות. יש לי פה ארנק, שכמובן מה שאני מחזיקה בו זה כסף, איך לא. יש לי פה מטה נייד, למקרה שאין לי תקע.
יש לי פה דאודורנט אקס, למקרה שבצ'כי מזיע ככה ואני מסריחה. זה בצבע ורוד סגול, אז חשבתי לעצמי, אולי זה הגרסה של האנשים. של האנשים, האנשים, לא אנשים. יש לי פה ספר שאייל קיציס וטל פרידמן כתבו, קוראים לו ספר טיסה. וזה אמור להיות ספר מצחיק, אני לא אוהבת כל כך לקרוא ספרים רציניים, אז חשבתי אולי זה יכול להעביר לי את הזמן בצבא ככה, או כשמשעמם לי. ומטען לפלאפון. אוקיי, ויש לי פה את התיק איפור שלי, זה מעמיקה. אני אראה לכם במהרה מה יש לי. יש לי ניירות אציטון בריח ענבים של לקה. את המייבילין דרים מט מוס מייקאפ. מג'ייד יש לי עיפרון אדום בורדו כזה לתיחום השפתיים, משמש גם כאודם. יש לי פה ממייבילין את הקולוסל צ'או טיק לאש, נראה לי ככה אומרים את זה, אז הנה. אוקיי, יש לי פה גוזר ציפוניים. יש לי פה את הדבר הזה שמסיר שיער, זה משמש כמו פינצטה וזה ממש כואב. יש לי פה פינצטה של גבות חום ממלו ווילס. יש לי פה עיפרון שחור ממייבילין. יש לי פה משאף ציפוניים. יש לי את הלק הזה שקוראים לו Take Heart in Turin, וזה מהחברה שקשה לי לבטא את השם שלה, C-U-C-C-I-O. זה צבע מאוד צבאי ככה, שאני רואה להשתמש בו לצבא, כי הוא מתקבל, ככה הוא מתקבל. ככה הוא מתקבל אחרי שתי שכבות. וכן, זהו, זה הכל, אין יותר כלום. אוקיי, אז עכשיו להגרלה. לא אחת מכן תזכה, גם לא שתיים, גם לא שלוש, גם לא ארבע, חמישה מכם יכולים לזכות. זה בעצם ערכת איפור מחברת קלאסיק קוסמטיק, שאתם עכשיו תראו את התמונה. יש שם, כמו שאתם רואים, צלליות וגלוסים, וזה באדיבות גלמבור, שמי שלא יודע, עשיתי להם סקירות בסרטונים שלי. זה בעצם קופסת יופי, ויש להם אתר וכל מיני... בעצם אני אכתוב לכם את כל החוקים להגרלה בקופסת המידע למטה, אז אם אתם רוצים לזכות, חמישה מכם יכולים לזכות בהגרלה השווה הזאת. אוקיי, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי!